מה מלמדים בכלא? מה מלמדים ילדים בני נוער שמכניסים אותם לתוך כלא של בני נוער? איך זה נקרא? הוסטלים. מה הם יוצאים שם? רואים עוד עבריינים אחרים ואומר לו, הלק אתה, לא למדת הלכות גניבה ועבדה כמו שצריך. אתה צריך להשתפשף טוב, זה גנב, זה ככה. מותר לגנוב, אסור להתאפס, אח שלי. לא למדת את ההלכה הזאת? נתפסת? סימן שאתה לא גנב טוב. אתה תלמד את ההלכות טוב לפני שאתה... קודם כל תהיה מעוקצה וספץ בעיוני, ואחר כך תצא למעשי, אח שלי. מה אפשר ישר לצאת לגניבה ואתה נתפס? אסור להתאפס, אח שלי! זה טעות של ביצוע! התורה נתנה לגנב, רבותיי, אפשרות לעלות חזרה בסולם ולצאת מהבור שהוא נפל אליו. רבותיי, זה בכל תחום מתחומי התורה שלנו. עבד עברי, רבותיי, אם רוצה להישאר אצל האדון, התורה אומרת לו, תשמע, אתה לא חכם. אסור לך להישאר אצל האדון. 6 שנים הביתה. אתה רוצה בכל זאת? למה? אהבתי את אדוני. מי זה אדוני? אדוני? לא, הוא מצביע על האדון. טיפש, במקום לבוא לפה ללמוד לקח, ללמוד שכל, להבין שהאדון הוא בשמיים, גנב, העונש שלו יותר גדול משל גזלן. למה? למה גנב נענש יותר מגזלן? אומרים חזל, מה זה ההבדל באמת בין גנב לגזלן? אולי יש כאלה בכלל לא מבין מה אני רוצה. גזלן זה שמוכרים פלאפל ברחוב, לא כבוד הרב. זה גזלן, לא? לא. יש גנב ויש גזלן. גנב גונב בלילה. גזלן בא גם ביום, גם בלילה. הוא עובד 2 משמרות. הוא מחמיר. צריך הרבה כסף, הוא עובד 2 משמרות. אומרים חזל, גנב שגונב בלילה נענש יותר מגזלן. למה? כי הגזלן השווה את הקדוש ברוך הוא חס ושלום לבני אדם. אמר, אני לא מפחד לא מהשם ולא מבני אדם. הגנב מפחד מהאנשים ולא מפחד מהשם, הוא בא בחושך. מה לא, הקדוש ברוך הוא, מה שמך? אני רואה אותך. אצטקן, שמור על העיניים. אצטקן עליי, אני עכשיו. הלו, אני רואה אותך. לא ינום ולא ישן. מה אתה גונב? גנב מקבל עונש יותר חמור מגזלן. הסעין של מלאך חלילה כאינה רואה. רבותיי, ידעו לכם, אדם שחושב שאם אני אתחבא, אם יסתתר איש במסתרים ואני לא אראנו נאום אדוני, תגיד לי מה אתה חושב שאתה יכול להתחבות מהשם? אפשר להתחבא, אפשר להסתתר. מה זה נראה לך? תגיד לי. האם אתה החפץ חיים אומר, דע לך, אומר החפץ חיים, בזמן של התנאים, הם היו כל כך צדיקים וכל כך תמימים באמונה שלהם, לא היה צריך להמציא להם בעולם דברים כדי לחזק את האמונה. אומר הדור האחרון, כל כך חלש, שהיה צריך הקדוש ברוך הוא להוריד לעולם טכנולוגיה, שיראו טלוויזיה, מצלמות, יראו אינטרנט, בזמן אמת, מישהו מדבר עכשיו באנטרטיקה, סוף העולם שמאלה. שם אתה הולך, עושים לך ככה, אף לך עף מהקור. 50 מעלות מתחת אפס, מישהו בא שלך באוזן ככה, אתה רואה את האוזן שלך עפה. אתה יודע מה זה? אתה נושם מהאף, אתה רואה, יוצא לך מהאף קרח. זה פר בינן שם, רבותיי, 50 מעלות מתחת לאפס. הרב עובדיה, השם עליו ושלום, זכותו יגן עלינו, אמר פעם, היה איזה אחד השוחטים, היה ביוגוסלביה. הוא אומר לרב, הרב, היינו ביוגוסלביה, 20 מעלות מתחת לאפס בחוץ. הרב, אתה יודע איפה הסתתרתי מהקור? אומר לו, איפה? אומר לו, במקפיא. אומר לו, למה? אומר לו, במקפיא 5 מילה, תחת לאפס בחוץ 20. עמדתי במקפיא להתחמם. דברים על מה אני מדבר איתכם, כיפור על מוות! סוף העולם, שמאל, רבותיי, באנטרטיקה, בן אדם עכשיו עומד, מדבר איתך, ואתה רואה אותו מולך. פאקס. כותב מכתב, בג'אנה, יוצא לך בבית. מה זה, שדים? איך זה יכול להיות? תגיד לי, איך הוא כותב שם שיוצא פה? אח שלי, הכל. עין רואה, יש לוויין היום בחלל, רבותיי, הוא יכול לראות על הרצפה ראש של סיכה. זה הדיוק. הוא יכול לכוון לאף של בן אדם, להוריד לו את האף. דיוק מוחלט, להכניס לו כדור לתוך האוזן. לתוך החור של האוזן. דיוק אבסולוטי. תגיד לי, אם לוויין, שהוא כולו מחפף בחלל, מדוור, כל היום בתוך החלל, יכול לראות כל כך הרבה, תגיד לי, בשמיים לא רואים? אתה מתחבא לי? מי אתה מתחבא? גנב? אתה עושה עין של מעלה כעינה רואה? אתה תענש.